כמה גדול כוח הפה, כמה גדול כוח אותו אדם שעומל ויושב ועמל בתורה. אנשים באים לצדיק, מקבלים ברכה, תגיד לי, מה זה הצדיק הזה? מה, הוא קושם חס ושלום? אז הוא אומר מילה וזה מתקיים? מה זה בבא סאלי, רבי יעקב חצירא, גדולי עולם, שעשו מופתים, פילי פלאות, אנשים נכים שהיו משותקים, קום פה אליי והוא קם והולך. אנשים מוגדרים ברפואה כזהו, אין סיכוי בעולם שזה, זהו, הכל כבר נהיה אבן. הרגליים שלו אבנים, הוא קם והולך כאחד האדם. איך? כן, כן. כשיש פה קדוש כזה, רבותיי, שהוא באמת כל כך מקודש בתורה, כל כך מקודש ביראת שמיים, כל כך מקודש במצוות ובמעשים טובים, כן, יש לו כוח. לצדיקים יש כוח לברור, לצדיקים יש כוח להוות. כך הדביע הקדוש ברוך הוא בטבע הבריאה, שהצדיקים מקבלים כוח, וזה למעשה מה שאומר רבי חיים מוולוז'י בספרו נפש החיים. מה זה בצלם אלוהים עשה את האדם, ואני רואה בו למשל? צלם אלוהים עשה את האדם שלו? מה זאת אומרת? אדם הוא צלם אלוקי? מה, לקדוש ברוך הוא יש, אנחנו צלם שלו? מה, יש לו גוף ודמות הגוף חלילה? הרי אנחנו יודעים שאין לו גוף ולא דמות הגוף. אומר רבי חני וולוז'ין עליו השלום, תלמידו של הגר"א, יש לו גאון מווילנה שלפני כמה ימים היה פטירתו לזכותו מבין הראל. כותב רבי חיים וולוז'ין, תקשיב טוב. אומר, דע לך, מה שכתוב פה בצלם אלוקים עשה את האדם, זה לא מדובר על הגוף. צלם אלוקים, אומר, גם למה שדבר דווקא אלוקים? ולא צלם, למה צלם השם, צלם יהיו מתקיביו, כן? אומר, ידוע שאלוקים זה תקיף, הוא בעל היכולת, הוא בעל הכוחות כולם. הוא בעל הכוחות, הוא יכול לעשות הכל. זה צלם אלוקים עשה את האדם. זה אדם דומה לבורא. הוא אומר, כמו שדוד המלך כתוב שם, דמיתי לקעת מדבר, הייתי ככוס חורבות. מה זאת אומרת, דוד המלך, מה הוא נהיה? מה, נהיה לו פתאום מקור של קאט, של עוף? לא, דמיתי בפעולות. כמו שהעוף הזה הוא מאוד רעב, הוא מאוד צבא, כך דוד המלך מרוב צור כך נראה. אז הוא אומר אותו דבר, צלם אלוקים זה דימוי לאלוקים, כמו שאלוקים הוא בעל היכולת, הוא בעל הכוחות כולם, כך נתן הקדוש ברוך הוא הבורא יתברך לאדם כוח, לפעול למטה בעולם ולברוא! חס ושלום להחריב על ידי הפעולות שלו. רק זה פעולות רוחניות, שכאן בעיניים אתה לא רואה כמה הצדיק בונה, וחס ושלום להפך כמה הרשע הורס. אתה לא רואה בעיניים שלך, הוא מחריב עולמות. זה צלם אלוקים ברא את האדם.